טוב, רונן מחפודה לראשות ממשלת ישראל 6, עשיתי כבר 15 טונים, אפילו אני לא חושב שעברתי את ה-10 לייקים עם כל ה-15 טונים הקודמים. עכשיו אז אני אעשה סרטון רונן מחפודה לראשות ממשלת ישראל 6. יש לי פשוט עסק עם נשמות עקב, נשמות קשות שהם חושבים שהם משהו אחרי להתייחס כל היום רק לפאקינג ביבי נתניהו ולרונן מחפודה. 6 סרטונים, זה השישי, כאילו פאקינג הסרטון השישי רונן מחפודה לראשות ממשלת ישראל. אני לא חושב שעברתי את ה-10 להקים עם כל ה-5 סרטונים הקודמים. פשוט יש לי עסק עם דור שחושב שכאילו יש לו זכות לא להתייחס לרונן מחפודה, אבל הם לא מעניינים אותי אחי, אני לא חושב שהם כל כך מעניינים. אבל ג'וני הוא כן מעניין. אתם מודעים לזה שג'וני פשוט היה חצי שנה לא פה? והנה ג'וני כאילו 6, לא, ג'וני 1. זה סרטון 6 אחי, ש... השישי שלי שאני לא מקבל התייחסות מהישראלים, אבל מה לעשות, יהודים תמיד היו בעייתים. ג'וני! זה חתול, חבר, יודע אחי לשחק, להיות ליצן, להצחיק. הוא הכוכב האמיתי של גן העצמאות. ואני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד, אתם לא יכולים להתייחס אליי, כן יכולים להתייחס אליי, זה לא מעניין אותי. אני פה מנוהל פה על ידי כוחות קצת יותר גבוהים ממכם. Red success! רונן מחפודה לראשות ממשלת ישראל, סרטון שישי, 5 סרטונים, 0 התייחסות.